שלום, אני רבקה, בת 30, 3 ילדים, אני גרה פה בשכונה 7 שנים. נווה יעקב בהתחלה הייתה נראית לי מעין עיר רפאים כזו. עם השנים זה פשוט נהיה כיף להגיע לכאן לפעילויות. מגיעים לראות פה 3 עוגנים כלכליים של מינהל קהילתי נווה יעקב. הראשון זאת הבריכת שחייה, השני זה החדר כושר החדש לנשים, והשלישי זה המשחקייה. אתם רוצים לנחש כמה עולה כרטיס כניסה? 4.5 שקלים. כולם שואלים, רגע, אם זה 4.5 שקלים, איך זה יכול להיות עוגן כלכלי? עוד מעט אתם תראו את כמות הילדים, אתה פשוט תחשיב פשוט. בכלכלה זה פי כפול Q, אם הפי גבוה, Q נמוך, אם הפי נמוך, ה-Q גבוה, וזה בעצם הפדיון שיש לנו. והמחיר כאילו נשאר מצחיק. בעזרת העוגנים הכלכליים הצלחנו להגדיל בצורה משמעותית את ההכנסות העצמיות של המינהל. אם בחוגים לא היה לנו בכלל משתתפים, אחרי ששיפצנו את המקום, יש לנו היום כ-150 משתתפים בחוגים. ובית הקפה מהווה עוגן כלכלי מאוד משמעותי. אז באמת הכפלנו, מ-40 ילד, היום יש כאן 80 ילדים, זו תפוסה מלאה, מטבח חדש, 3 כיתות עשירות ביותר, חצרות עם שלל גירויים, והכל מתוך ראייה של צורך של ילד ומעיניים של ילד. השינוי לתמ"ת נובע מתוך תפיסה קהילתית, שבה אנחנו מאפשרים להורים עובדים לשלם פחות לקבל יותר. אז הגן חדש, המטבח חדש, החצר חדשה, מאוד נקייה, מאובטחת לילדים. אני מאוד שמחה שהילד שלי פה, בוא נאמר ככה. קיבלנו את המבנה הזה בסחירות מוזלה ושיפצנו בכספי העירייה. הצלחנו במקום הזה להקים 6 כיתות של ממוצע 25 ילדים בכל كيتا، זה 150 ילדים. للروضة هاي روضة مثالية بالنسبة لنا في الحي تبعنا بشوفات، عملية كتير، والأطفال هون برضو يعني بتعرفوا على بعض، والخدمة كويسة، المعلمات كتير طيبين بيعاملوهم كأمهم الثانية. משהו חדש שעד היום לא היה ודאי לא במרחב שלנו, מה שנותן שירות באמת טוב לקהילה, ויש את המיזם של התיירות, וגם אנשים שלא מכירים את המגזר שלנו, שהם יכולים לבוא לפה לראות את כל היופי של הדברים, זה תוכניות ארוכות. מעבר לזה, סתם באופן האישי זה קידם אותי מאוד. פתאום יש בי יכולות שלא ידעתי או לא כל כך הרגשתי שזה קיים אצלי, וזה העצים אותי מאוד. וגם פרנסה, מהיום לא צריך פרנסה בכל הצורות האפשריות.